שלום לכולם. אהלן. אפשר להגיד שאלון הרים לנו להנחתה. אז ככה, לי קוראים שרון פז, אני נקרא לזה מעצב התנסותי, זה התרגום הכי טוב שהצלחתי למצוא ל-experience designer, וראש המחלקה לניו מדיה במוסר בירושלים. אני צביקה מרקפלד ואני מייקר, אני אוהב לבנות דברים. אני אפשר להגיד גיק בשיקום. ויחד עם תומר, שהוא הבחור עם ה-serious day job בתוך החבורה שלנו, אנחנו ForReal Team. זה היכן שמצאתי את צביקה. מתגולל בביבי ההייטק, זה היה לפני 3 שנים. ואני חושב ש... הייתי רוצה להגיד שכשעבדתי בהייטק היה לי טעם טוב והתלבשתי בהידור חליפות 3 חלקים, סיגרים וכו', אבל כנראה שטעם טוב צריך להתחיל מהביצה. באותו הזמן אני הייתי בתואר שני בעיצוב בהולנד. אם רק אמא שלי הייתה יודעת שאפשר לעשות תואר שני תוך כדי זה שמרססים כל מיני דברים בשלג, אני בטוח שהיא הייתה בן אדם הרבה יותר רגוע וביי פרוקסי גם אני. זה הרובוט הראשון שאני בניתי כשיצאתי מעולם התכנות הווירטואלי לעולם התכנות הפיזי, פיזיקל קומפיוטינג. זה רובוט שמייצר בועות ענק. בניתי אותו במסגרת גיקון 2010, שכשמו כן הוא כנס של גיקים שבונים דברים. אני באותו הזמן התחלתי לעשות כל מיני התנסויות בטכנולוגיה, מאוד לואו-טקית, זה נבע מאיזשהו שעמום שלי מהטכנולוגיה מסביב, ומה שאתם רואים פה זה בעצם ניסיון שלי לייצר מתג לא בינארי, שאין בו רק און ואוף, זה פשוט חבורה של לדים שיושבים בתוך כדור עם בטריית 3 וולט, וכשמסובבים אותם, ההסתרגויות השונות שלהם מייצרות תצורות תאורה רנדומליות ביזריות. זה כבר הפרויקט הראשון שאי פעם עשינו ביחד. זה התחיל מאיזשהו רעיון שהיה לי לייצר כפפה שמתרגמת שפת סימנים לטקסט, ועל בסיסה אנחנו נפגשנו בעצם. בנינו אותו כחלק מאיזשהו צ'אלנג' שהוציאה גוגל, והשתמשנו בחתיכת חומרה שהיא בדיוק שחררה באותו זמן. מה שאני אהבתי בכפפה הזאת בעיקר זה העובדה שהיא ניסתה לקחת איזשהו חיסרון שיש לאנשים, שאינם יכולים לדבר, ולהפוך אותו ליתרון בצורה שתגרום לאנשים אחרים לקנא בהם. אני כל הזמן נזכר בדוגמה של הדוגמנית היפה שדיברה בטד, שהיא קטועת רגליים, והיא סיפרה איך כל יום מחדש, בטח ראיתם את זה, היא בוחרת לעצמה זוג רגליים בהתאם לגובה שהיא רוצה להיות בו באותו יום. היא גם מספרת בהרצאה הזאת על זה שכל פעם שהיא מספרת את זה, יש תגובות מצד נשים, בדרך כלל בקהל, של קנאה. כזה אנחנו רצינו. זה... אני חושב שהדוגמה הזאת היא דוגמה טובה שיכולה לייצג את האופן שבו אנחנו מסתכלים על העולם. הרעיון הזה בעצם צץ כאיזושהי תפיסה חדשנית למחשוב לביש. כלומר, במקום שמה שהיום עושים, אנחנו מתקדמים בצעדי ענק אל עבר שהמחשוב נהיה יותר קרוב אל הגוף שלנו, אבל כיום יש נטייה להלביש פשוט רכיבים של מחשב קיים על הגוף שלנו. כלומר, מקלדת על היד, מסך על העיניים, והרעיון של הכפפה הוא בעצם לייצר מצד אחד בכל זה שהוא קישור בין העולם הפיזי לווירטואלי, ומצד שני לייצר את זה באופן אינטואיטיבי. אנחנו רגילים לדבר עם הידיים, לדבר באופן אקספרסיבי, במיוחד אנחנו הישראלים, אז זו דוגמה טובה איך אפשר לחבר בין השניים. צביקה אמר שבסלייד שמדבר על חזון אני צריך לשים חצים. הרבה חצים. אז כך עשיתי. מה שאנחנו בעצם מנסים לעשות בכל מה שאנחנו עושים, ואני מקווה שתראו את זה בפרויקטים הבאים שאנחנו נראה לכם, זה לעשות איזשהו חיבור בין העולם הטכנולוגי לבין שאר אנשי העולם. אנחנו בדרך כלל הרגילים לראות קופסאות מסביבנו, אנחנו לא יודעים בדיוק איך הן עובדות ומה הן עושות ולמה זה טוב לנו. יש הרבה נטייה להתמקד בתוך העולם הדיגיטלי, אבל פתאום מי שמתעסק בניו מדיה, לפחות במובן רחב יותר של ניו מדיה, אני חושב שלא מספיק דיגיטל ולא מספיק יוטיוב או פייסבוק. היום אנשים רוצים להיות מעורבים, אנשים רוצים להיות מעורבים באופן פיזי, כאן ועכשיו, וזה מה שאנחנו מנסים לספק בכל מיני דוגמאות שנראה לכם תכף. חלק מהמהפכה שאני מרגיש שאנחנו נמצאים בתוכה, מדברת על DIY, תרבות עשה זאת עצמך, ועל יותר ויותר אמצעים טכנולוגיים שעומדים לרשותם של ליימנים, אנשים שלא למדו בצורה מסודרת 15 שנה הנדסת אלקטרוניקה, מחשבים וכולי, או רובוטיקנים מתנסים, שזה אולי דרך אחת להגדיר את עצמנו. אנחנו נמצאים בעיצומה של מהפכה, זה חלק מזה, זה ההדפסה התלת-ממדית, כל
הדברים שאנחנו קוראים ושומעים עליהם, ה-DIY נמצא כאן ואנחנו מנסים להתחבר אליו, אנחנו חלק מקהילה מאוד גדולה, אנחנו עומדים על כתפי ענקים בזמן שאנחנו בונים את כל הדברים שאנחנו בונים, שלא ניתן להפריז בחשיבותה. זו דוגמה לטרום פרויקט שעשינו, אני הוזמנתי לבוא לעשות תערוכה במוזיאון רמת גן, וכחלק מאיזשהו בלוג שאני מנהל שנקרא מיסיוז, שמתעסק בשימוש לרעה בחפצים יומיומיים, החלטנו להזמין את הקהל לנסות לצייר בחלל המוזיאלי בכל מיני אופנים בלתי שגרתיים. למרות ש... זאת אומרת, היה לנו איזשהו חשש, למרות שניסינו מאוד קשה לספק כל מיני צורות אלטרנטיביות של ציור, היה לנו חשש שאנשים יכבדו את החלל המוזיאלי יותר מדי וישאירו אותו בתול ולבן כשם שהיה. מכונית על שלט רחוק מציירת, כן, לא טעיתם. לשמחתנו, גילינו שאנשים פשוט ניצלו את ההזדמנות והתחרעו לחלוטין על המוזיאון. חלל הכניסה בדרך לחדרו של המנהל היה מלא בשאריות צבע וכולי, מה ששימח אותו פחות. אבל, יש בכל זאת בשורות טובות. אנחנו גילינו בדיעבד שהסרטון שיצא 25 שנה למוזיאון רמת גן, נראה מכובד, ספרים והכל. אבל אם תשימו לב, הספרים האלה הולכים, מתאספים להם. ולאט לאט עוברים דרך החלל המחורב שלנו. בעצם הרעיון הזה הוביל אותנו למשהו חדש. הוביל אותנו לאפליקציה שנקראת ה-Action Painter, מי שעוד לא ניסה אותה בחוץ מוזמן. שבה בעצם אנחנו החלטנו להביא את ההתלהבות היצירתית הזאת שאנשים עושים ומתלהבים ממנה לעולם הדיגיטלי, או לעשות חיבור בין העולם הדיגיטלי לפיזי. אפשר לחלק את האפליקציה הזאת לשניים. החלק הראשון מתעסק בהתלהבות היצירתית, התחברנו לכל נושא של אקשן פיינטינג, כמו ג'קסון פולוק שמעמיד במרכז את החוויה היצירתית, מעמיד את החוויה האקספרסיבית של ליצור, בדרגה יותר חשובה מאשר התוצר שיצא לך, או לכוון בדיוק לבית מושלם. אני חושב שאלון דיבר מקודם על החיבור שקיים היום בין אנשים שאחראים על הקריאיטיב ואנשים שאחראים על הקוד. אז בשבילי זה היה, בשבילנו בעצם זה היה חוויה הראשונה של לעבוד ביחד, כשסרון אומר כל מיני דברים לא תמיד ברורים כמו אני רוצה שיזיזו את הטלפון ושזה יצייר. מה שיתרגם אחרי כמה חודשי עבודה, אפליקציית שתי שכבות, קליינט סרבר ועוד כל מיני דברים שאני לא אלאה אתכם בה לתוצאה הזאת, אנחנו עובדים עליה כל הזמן, מוסיפים מברשות וכבר יצאנו להציג אותה בכמה כנסים הן של גוגל והן צבע טרי, המקום שבו הוצג לראשונה, וגם ברחבי העולם. חשוב רק להגיד שגם עוד דבר שאנחנו פה משלבים, זה היכולת בעצם להסתכל על הסלולרי שלך באופן אחר. אנחנו כיום מסתכלים על הסלולרי שלנו בתור מסך קטן, או מקסימום מסך קטן שאפשר לגעת בו, ופה בעצם, בעוד שאנחנו כבר רגילים להתייחס לפלאפון כאקסטנציה של הזהות שלנו, זה בעצם מאפשר לנו להתייחס אליה גם כאקסטנציה של הגוף שלנו. במקרה הזה, כמכחול צבע. אלה כמה תוצרים, אקשן פיינטרים, וזה איזה חלום, פנטזיה שהגשמנו לפני ממש מספר ימים בפסטיבל מוסררה מיקס בירושלים. הבניין הזה הוא בניין בית הספר, וזה שהקראנו עליו אפשר לעוברים והשבים לעשות גרפיטי ענק בעצם. היה לנו שם מקרן, זה סטאפ מאוד נחמד ששמחנו להגשים את הפנטזיה הזאת. מכוונים לגדול יותר כמובן בפעם הבאה. מרגע שהייתה לנו הטכנולוגיה, אנחנו בעצם התחלנו לחשוב, אוקיי, מה עוד אפשר לעשות איתה? אז זו דוגמה לדמו ראשון שעשינו במהלך כנס, אי-כנס, שנקרא מיוזנט, שעושה שילוב בין טכנולוגיה למוזיקה. פה אנחנו עושים דמו של אקשן פלייר, בעצם מאפשר לייצר מוזיקה בעזרת הפלאפון שלך, שוב באופן אקספרסיבי עם הידיים, משהו שבין תזמורת של אדם אחד למנצח על כמה סקציות של כלים וירטואליים. הכיוון שאליו סרון פונה ביחד עם סוג התנועות שהוא מייצר מפעילות כלים שונים מעל גבי איזשהו סיקוונס קבוע של אורקסטרציה. זה דמו ראשון, אנחנו עוד עובדים על האפליקציה הזו. כיוון אחר שעבדנו עליו, לקחת את האקשן פיינטר לאקספיריאנס אחר, זה כיוון של לייזר. יצרנו איזשהו מתקן שנקרא לייזר ספיירוגרף, שנשלט גם הוא על ידי הטלפון, בניסיון לייצר איזשהו סוג חדש של פעילות. התנועות שלה, התנועתיות של האפליקציה במקרה הזה היא שונה לחלוטין מהתנועתיות של האקשן פיינטר, אבל אנחנו מכוונים אותה בהחלט לכיוון של אירועים. אנחנו מציגים את זה דרך אגב בעוד מספר שבועות בפסטיבל מאוד גדול בהולנד, שבו אנחנו מקווים, האורות הלייזר הססגוניים ישבו את תשומת ליבם של עשרות אלפי טרנסאווים הולנדים. טרנסאווים. זה הצעצוע החדש שלנו, האמת שאתם הראשונים לראות אותו.
זה, אפשר להגיד שזה come full circle. האקשן פיינטר נהיה פיזי. כלומר, התחלנו מאיזשהו חוויה אקספרסיבית בחלל המוזיאלי, עברנו לדיגיטל, ועכשיו אנחנו בעצם עושים חיבור בין דיגיטל לפיזי באופן הכי פיזי שאפשר. בעל הבית שלי שאל אותי היום בבוקר מתי אני מתכוון לנקות את הקיר. אגב. אנחנו כל הזמן מחפשים כיוונים חדשים, לעשות דברים חדשים, אינטראקציות פיזיות, פיזיקל קומפיוטינג הוא תחום שמאוד קרוב לליבנו. חלק מהפרויקטים שאנחנו עושים לא הספקנו להעביר כאן, ניסינו להיות יחסית ממוקדים, אבל אנחנו תמיד פתוחים לשמוע רעיונות ופרויקטים חדשים. נשאיר אתכם להתייחד עם הרגע. תודה רבה. תודה רבה.